זמן עסקים, פודקאסט העסקים של ישראל. שלום לכם וברוכים הבאים לפרק חדש של זמן עסקים. והיום אתם מתעניינים בעולם הנדל"ן, עולם ההשקעות, רוצים ללמוד אותו, רוצים לעשות נדל"ן בעצמכם, זה הפרק בשבילכם. דשה ברמן, מה העניינים? שלום, הכל טוב. מעולה, תודה רבה שהצטרפת לנו קודם כל, אני אציג אותך למי שככה לא מכיר אותך, את המייסד והבעלים של קבוצת הנטוורקינג הכי גדולה בארץ, הקהל הרוסי, ובעלים של חברת באמת קפיטל, חברת ליווי משקיעי נדל"ן. לפני רגע שאנחנו נוגעים בכל הדברים, למה באמת קפיטל? מה זה השם הזה באמת קפיטל? באמת קפיטל, בחברה שלנו אנחנו מספרים כל האמת על ההשקעות, גם בארץ וגם בחו"ל. כן, יש בתחום הזה הרבה נוכלים, הרבה אנשים שאומרים, לא אומרים בדיוק את כל הדברים, לא מספרים את כל הסיפור, אז אצלך הכל באמת. אז מדהים, אז בואי נדבר באמת על לפני באמת קפיטל, איך באמת הגעת לעולם הנדל"ן, לעולם ההשקעות? יאללה. אני נולדתי למשפחה לא עשירה, ובגיל 12-13 אני החלטתי שמשפחה שלה יכולה להתחיל ממני. ונתחיל מזה שאני יזמית ויש עסקים מגיל מאוד צעיר, ובגיל 14 אני התחלתי להרוויח כסף. בגיל 16 אני התחלתי להרוויח כסף ובסכומים יותר גדולים. ולאחר מכן שנתיים, בגיל 18, אני פתחתי עסק ופתחתי, אחר כך אני הייתי מאמנת אישית. מאמנת כושר. מאמנת כושר, ואחר כך פתחתי עם שותפה שלי עסק חדש, זה היה מכון יופי. אבל מאז אני התעניינתי מאוד בתחום הנדל"ן, כי כל הזמן אני הייתי חיה עם מחשבה מה לעשות עם הכסף נכון, איך להשקיע כסף נכון, ואיך לעבוד פחות ולהרוויח יותר. וככה אני התחלתי להתעניין בשוק הנדל"ן, ובעקבות וככה תספרי לנו למה דווקא נדל"ן, זאת אומרת, את אומרת שרצית להרוויח כסף, רצית להשקיע כסף גדול, לעשות דברים גדולים, למה דווקא עולם הנדל"ן הוא בעינייך המקום לעשות את זה? בעקבות מעבר של משפחתי לחול, אני התחלתי ככה לעניין בנדל"ן בחול וללמוד מגוון הקורסים, ובאמת עשיתי עבודה טובה, והחלטתי להשקיע כסף הראשון שלי בנדל"ן בספרד, אבל מה קרה עם הכסף שלי? אני הפסדתי אותם, ובאמת זה השכר שאני שלמתי על הלימוד הזה, כי לא היה לי ניסיון בתחום הנדל"ן, ואני לא ידעתי כלום, באמת, לא ידעתי כלום על הנדל"ן, והחברה שאני השקעתי בה פשוט פשטה רגל, וזה היה סיפור מאוד מורכב, הייתי בתקופה מורכבת, ומאז אני לא סומכת על אף אחד, ומאז אני התחלתי ללמוד נדל"ן, וגם אני כל הזמן עושה בדיקות מקיפות, ומאז אני לא סומכת על אף אחד, ולהשקיע כסף במה שאנחנו לא מבינים לעומק, אז אנחנו יכולים להפסיד, וכמובן אתם תצטרכו ללמוד את זה, ויש מה ללמוד שם. מעולה, מעולה, יש המון מה ללמוד בנדל"ן, לגמרי בתור אחד שממש עכשיו בזמן רכישת הדירה שלו, יש המון מה ללמוד. אז דשה, אני רוצה ככה לשמוע ממך, מי האנשים שהיום את עוזרת להם במסגרת המכללה, במסגרת הליווי שלך להשקעות, מי האנשים שמגיעים אלייך היום? אז דבר ראשון זה אנשים שרוצים להבין איך תכלס לעשות כסף בתחום הנדל"ן, איך לעשות ניתוח שוק, ובאמת להבין תכלס על ההשקעות בתחום הנדל"ן, גם בארץ וגם בחו"ל. זה חבר'ה צעירים שלא בזבזו את הכסף, וכמובן זה משפחות הצעירות שצריכים לדעת ש100% מימון זה הדבר הכי מסוכן, וכמובן חברות שמתעסקות בליווי משקיעים, אתה יודע שיש לך חלום, אתה רוצה לרכוש דירה, הנה 1, 2, 3, יש לך דירה בלי מימון, זה מאוד מסוכן, כי אף אחד לא חושב על המשכיות, אף אחד לא חושב שהמשפחות הצעירות לא יכולים לעמוד על התשלומי המשכנתא, וזה הבעיה מאוד גדולה עכשיו. ואנשים, אני יכולה להגיד לך מעבר לזה, שעכשיו הם עומדים עם החובות בין 15 עד 30, והם גלים באוברדרפט עם השיים שכל הזמן מתגלגלים, וזה בעיה מאוד רצינית, ואנחנו ככה עוזרים גם למשפחות, יש לנו יועץ בכלכלת המשפחה, אנחנו עוזרים לצאת מהמינוסים ולהרוויח, ולהבין פשוט איך עובד שוק הפיננסית, שוק הנדל"ן, פשוט אנשים לא מבינים מה זה הוצאות, מה זה שעה מתגלגל, יש מלא דברים שהם צריכים ללמוד. לגמרי, והם לא רק שלא מלמדים אותם בשום מקום, זה בסוף הדברים שהכי חשוב לדעת וללמוד. דשה, אני מבין ככה ממך שאתם פותחים מכללה עכשיו, זאת אומרת, ממש מאפשרים לאנשים ללמוד, איך עושים את זה נכון? כן. המכללה זה הבסיס של הבסיס, אנחנו מלמדים בתכלס איך להשקיע כסף, ובאמת מספרים כל האמת על כל סוגי השקעות, גם בקרקעות, גם דירות מקבלן,
גם דירות להשבחה, איך לעשות ניתוח שוק, איך לדבר עם מוכר, ומעבר לזה, מה שיותר חשוב, אנחנו יוצאים לשטח, ואנחנו עושים המון פרקטיקה, ואחרי כל השיעור אתם תקבלו מטלות, וזה מאוד חשוב, ומאוד חשוב לנו שמשקיעים יכולים לעשות פרקטיקה, כי זה הדבר הכי חשוב. ואנחנו עשינו משהו מעבר לזה, אנחנו גם אספנו התפתחות אישית, ככה אנחנו יכולים לעזור עם האמונות מקבילות של היזמים, ולבנות את התודעה של היזם ובן אדם מצליח, ולפתור את הבעיות שתוך כדי המסע הזאת, שזה לא מובן מאליו באמת, שבן אדם רוצה ללמוד את הנדל"ן, זה עולם אחר לגמרי, אוקיי? ואנחנו ככה עם מנטור צמוד לקבוצה, אנחנו עוזרים לאנשים, וככה יכולים לפתור כל הבעיות של היזמים ואנשים שרוצים להשקיע. וגם בתכלס אני יכולה להגיד לך מעבר לזה, שגם אני הוספתי עוד חלק קטן של ההשכלה הפיננסית. כי אנשים לא יודעים שיש להם כסף, ולפעמים זה 150,000 שקל, והם לא יודעים מה זה אשראי מתגלגל, כמו שאמרתי קודם, הם לא יודעים מה זה הוצאות, איך לצמצם בזמן המשבר נגיד, בזמן שאתה תצטרך את זה, וזה הדבר מאוד משמעותי, כי אתה, לפני שאתה רוצה להשקיע, אתה צריך לדעת איך להרוויח כסף, ומה זה הוצאות, ואיך הוא עובד העולם הפיננסי בכלל. לגמרי, אני חושב שזה מאוד יפה גם העניין הזה של ההתפתחות האישית בפנים, כי הרבה מאוד אנשים שנכנסים לעולם ההשקעות, לעולם הכסף פעם הראשונה, לא יודעים מה זה להרוויח 100,000 שקל, 200,000 שקל, 500,000 שקל, 1,000,000 שקל. אז שעובדים באמת על הפן המנטלי, זה מאוד עוזר גם לשמור על הכסף, לא רק להרוויח אותו. כי זה מאוד מאוד קל להרוויח כסף לפעמים, אבל הרבה יותר קשה לשמור על הכסף. אבל אתה יודע גם שתודעה של היזם זה גם משהו, וככה להבין איך עובדת האסטרטגיה במוח של היזם, זה גם הדבר קשה ביותר, ואנשים צריכים לבנות את זה. וככה אנחנו עושים צד בצד ועוזרים לאנשים, וזה מאוד חשוב. וגם, יחד עם זה אני יכולה להגיד לך שאנחנו פותחים עוד שלב אחד של הגיוס הסוכנים, ופשוט פותחים את הלימודים לסוכנים, ככה שאנשים שמתעסקים בתיווך נגיד, אוקיי? ולא מצליחים, הם יכולים ללמוד עוד התפתחות אישית שיכול לעזור להם משמעותית בקריירה, אוקיי? וגם מחירות כמובן בצורה יותר פרקטית ויותר משמעותית, כי אני שונאת מחירות יבשות שמבזבזים את הזמן שלי על הקו, ובאמת אני שונאת את זה, והם לא יכולים פשוט להצליח לענות על השאלות שלי, וזה הבעיה. אתה צריך פשוט להבין מה חשוב לבן אדם שאתה רוצה למכור משהו, מה הכיף שלו ומה הוא באמת צריך. אז זה הדבר החשוב ביותר, ואנחנו מלמדים את זה. לגמרי. דשה, אני רוצה ככה לשמוע ממך, בגלל שאנחנו יודעים שעולם הלימודים בנדל"ן, עולם הקורסים בנדל"ן, עולם המכללות בנדל"ן, ככה מאוד מאוד עמוס, יש המון אנשים שמלמדים נדל"ן. מה מיוחד במה שאתם עושים במכללה שלכם, בבאמת קפיטל, ואיך זה שונה מככה הדברים אחרים שיש היום בשוק? כשאני התחלתי ללמוד את הנדל"ן, פשוט בקורסים האחרים, עורך דין לענייני מקרקעין, הוא היה מעביר כל הקורס, גם בענייני המשכנתאות, ואני לא הבנתי כלום מאז, אוקיי? ולא יצאנו לשטחים, פרקטיקה זה דבר מאוד חשוב, אוקיי? ומה שחשוב אצלנו, כל השיעור מעובר על ידי מישהו מומחה בתחום שלו, אוקיי? שהוא יוצא לשטחים, שהוא באמת עובד המון שנים בתחום שלו. יש משכנתאות, מתעסק רק במשכנתאות. בן אדם שמתעסק בדירות מקבלן, רק מדבר על הדירות מקבלן, על כל הסודות שאתם לא יודעים ואף אחד לא מספר לכם, אוקיי? וכל הדברים הקטנים שחשובים ביותר באמת. והם לא רק מרצים, אלא גם אנחנו עובדים ביחד, ואם תרצו להשקיע, אז תפגשו אותם בפעם שנייה או שלישית בעזרת השם. מדהים, אז זה גם ככה, גם לימודים וגם השקעות, שזה נהדר. מה באמת חשוב לך אבל שמי ששומע אותנו עכשיו, מי שרואה אותנו עכשיו, ידע על מה שאתם עושים באמת קפיטל, שככה לא יודעים או עדיין לא דיברנו עליו? דבר ראשון, שגם בזמן הזה אפשר לסמוך עלינו, כי הדבר היקר והדבר החשוב ביותר לנו זה השקיפות. שקיפות, כי לפני זה לא היה צורך פשוט לעשות שיווק, כי עבדתי פרנדס פמילי, מפה לאוזן היו מגיעים אליי לקוחות, ובזמן שאני בניתי את רמת האימון ברמה מאוד גבוהה, ופשוט אנשים יכולים לסמוך עליי, ואני מספרת רק האמת, גם לפי המטרה,
אין לי דבר כזה במוח, ופשוט מחשבה כזאת שאני רוצה רק למכור. אני באמת רוצה לעזור לאנשים לעשות צעד ראשון ובטוח, ובאמת לגרום כולם להשקיע, כי עכשיו אנחנו בתקופה מורכבת, ובתקופה מאוד קשה שאנשים, מה שאני חושבת, הם צריכים לקבל את ההזדמנויות, ולעמוד פשוט על המציאות ולהבין שאנחנו צריכים להתאים את העסקים וצריכים להתאים את הנפש שלנו ותודה באמת, וזה הדבר הכי חשוב וככה אני יכולה לעזור לאנשים. מדהים, אני חושב שזה נקודה יפה מאוד, ותראי דשה, אנחנו ככה מדברים לאורך הרעיון הזה גם על האופן שבו הגעת לעולם הזה של נדל"ן, של השקעות, מהמקום האישי שלך, מזה שלא הגעת עם משפחה עם כסף ושעשית דברים ככה בכוחות עצמך. אני רוצה ככה לשמוע מה חשוב לך שידעו מבחינת, ואני גם רואה שאת בחורה מאוד ערכית, אז מה מבחינת הערכים האישיים שלך, כשאת עושה את הדברים, שאת מלמדת נדל"ן, שאת משקיעה בנדל"ן עם אנשים אחרים, איזה ערכים חשובים לך שאנשים ככה ידעו עלייך, על מה שאת עושה? דבר ראשון שמאוד חשוב לי זה שקיפות. שקיפות גם בתוך החברה שלי, בין השותפים, בין מנכ"ל, בין הצוות שלי, וגם בין המשקיעים. שקיפות שכל מה שאני אומרת וכל מה שאני מספרת, גם פה וגם בחוץ, זה אותו דבר. זה דבר ראשון. זה ככה אני בניתי פשוט את רמת האימון, זה דבר ראשון. דבר שני, אנשים ככה יכולים לסמוך עליי. ודבר שלישי, הם צריכים לדעת שאנחנו כצוות, אנחנו משקיעים יחד עם משקיעים שלנו. כי אם אנחנו רואים הזדמנות, אם אני יכולה להוצא משהו, וזה כל הזמן, זה משהו שרווחי, בין 15 עד 100% רווח שנתית, שזה לא מובן מאליו בכלל, וככה אנחנו משקיעים יחד עם משקיעים שלנו, וזה גם נקודה מאוד חשובה, כי אם אנחנו מאמינים במה שאנחנו מוכרים, אז אפשר לסמוך עלינו. לגמרי, אני חושב בסוף, גם אפילו כשקונים דירה, בסוף אתה קונה אותה ממישהו, ואתה צריך נורא לסמוך על הבן אדם הזה, אז אני חושב שגם בסוף נדל"ן זה אנשים, כמו כל מחירה, כמו כל דבר שאתה עושה. אני רוצה ככה מהניסיון שלך, מהלקוחות שצברת ועשית, שתספרי לנו ככה סיפור אחד או שניים על לקוחה שאת זוכרת, שעזרת להם ככה לקנות את הדירה, ללמוד את הדבר הנכון בנדל"ן, והיום הם ככה גם הצליחו להשתמש בדברים האלה ולייצר לעצמם הון ורווח וכסף רווחים טובים. כן, דבר ראשון שהיה לי סיפור כזה, שהייתה משפחה עם מינוס 60,000 שקל בחשבון בנק, וככה הם התחילו להשקיע, ופשוט יצא לנו להוצא משכנתה, וככה הם השקיעו כסף בדירה. מצאנו דירה בדימונה מתחת למחיר שוק, המוכרים היו בגירושים, אז בגלל זה המחיר יותר אטרקטיבי, 320,000 שקל היה, וככה עשינו רווח 160,000, וככה סגרנו את החוב, וגם אנחנו ממשיכים, ועשינו כבר השקעה בקרקע ומחכים עד הזמן הנכון למכור אותה. וזה הסיפור הראשון, ככה שיצא לנו לעזור למשפחה לצאת מהמינוס ולגרום אותם להרוויח כסף ולהשקיע נכון. ויש לי עוד סיפורים לחבר'ה צעירים, נגיד שהסיפור נקרא שליש, למה? כי הם פשוט השקיעו כסף שליש. סך הכל הון עצמי היה של הקבוצה 300,000 שקל, ואחר כך אנחנו קנינו דירה 700,000 שקל, ועכשיו עשינו קצת השבחה, ועכשיו השווי של הדירה הזאת 900,000 שקל, אז הם עשו על ההון עצמי פי 3, והדירה, אם אתה רוכש אותה בשליש, אז היא לא נחשבת כמו הדירה היחידה שלך, ואתה יכול לרכוש כמה שאתה רוצה, הדירות האלה, וזה הדבר גם מאוד משמעותי בהשקעות. וגם יש לי עוד סיפורים, כאילו אנחנו עובדים בבלעדיות עם הקבלנים בדוביי, אוקיי? אם אתה רוצה להשקיע ויש לך סכום, אוקיי, ואתה יכול לעשות עסקה ולסגור אותה בתשלום אחת, אנחנו יכולים להוציא לך מקבלן הנחה עד 30%. זה אומר שגם אנחנו מקבלים מהקבלן מחיר מתחת למחיר שוק, ככה אתה עושה כבר עכשיו רווח 150,000-200,000 שקל, כי עכשיו זה אחד. בואי נדבר שנייה אבל רגע על דוביי, כי זה תחום שאני האמת גם ממש עכשיו רוכש דירה בדוביי, ואני יודע שזה שוק מאוד מאוד מעניין למשקיעים. בואי נדבר רגע עליו, שני דברים בעיניי שמאוד מיוחדים בו. א', זה כמו שאת אומרת, באמת הקבלנים, יש שם תנופת בנייה אדירה, והיום בישראל אתה קונה, לא קונה דירה בפחות מ1,200,000, 1,300,000, שם אתה יכול גם ב600,000, ב500,000, ב700,000 שקל, עם סכומים כאלה עוד לקנות דירות
נכון. מעולות, ודבר שני שאנשים לא יודעים או שכן יודעים, זה שבדובאי שוק הסחירות, הוא שוק שמתנהג מאוד מאוד אחרת מישראל, זאת אומרת, בהיבט הזה של הכסף שנכנס. בדובאי הסחירות היא בצ'ק אחד לשנה מראש. זאת אומרת, עכשיו לצורך העניין, בן אדם נכנס לדירה, הוא משלם לך מראש על שנה שלמה, בצ'ק אחד. אז בשבילנו כסוחרים שנמצאים בחול, זה משהו שיכול להיות מאוד מאוד נוח וטוב, ישר איך שמגיעים לדירה, להרוויח 30, 40, 50, 100, 200 אלף שקל, זה סכום הסחירות לשנה בצ'ק אחד. אז בואו שנייה קצת נספר לאנשים מה מעניין באמת בדובאי, כי אני חושב ששווה להתעכב על זה קצת. אתם יודעים מה הבעיה פה? שכשאתם עושים סקר שוק בדובאי, בין החברות, אז הם צריכים לשלם לכל הדבלופרים, ויש כזאת פירמידה, שפה דבלופרים שעושים שיחה איתכם, וככה הם צריכים לשלם לכולם, אוקיי? והמחיר שאני מקבלת מהקבלנים, אני לא צריכה לשלם לאף אחת. בגלל זה אני יכולה להוציא למשקיעים שלנו, מחיר מתחת למחיר שוק. שעכשיו קיים שם, אוקיי? דירה שעכשיו משווקים אותה במיליון, 1,200,000 שקל בכל החברות אחרות, אני יכולה להוציא ב-700,000 שקל, כי עכשיו שם בדובאי ובשקל זה אותו דבר אחד, אוקיי? וגם מה שאתם צריכים לדעת, שבזמן שאתם עושים וסוגרים עסקה בתשלום אחת, אני יכולה להוציא עוד הנחה עד 30% מהקבלן, ואתם לא משלמים לחברה שלי, אתם משלמים דבר ראשון לחברה, אוקיי? לקבלן ישר, וגם מה שחשוב שיש פריצת התשלומים מאוד נוחה, ואתה יכול לשלם 1%, וככה כל חודש, אוקיי? לשלם, זה דבר ראשון. דבר שני... זאת אומרת, וזה תוכניות שגם צריך להגיד, דשה, שזה מגיע ישירות מהקבלן, זאת אומרת, לא צריך ללכת לבנק ולבקש משכנתה ועניינים, אפשר גם לבקש משכנתה כזר, אגב, בדובאי, אבל זה כבר סיפור אחר לגמרי, אבל אפשר, זאת אומרת, היום הקבלנים של הפרויקטים, זה סוג של משכנתה, מימון, בלי ריבית, ללא משכנתה. הקבלנים מציעים את זה, זאת אומרת, יש היום קבלנים גדולים בדובאי, יש איזה 6-7 קבלנים גדולים, שבונים המון דירות, והם כדי להביא אנשים לדירות, אומרים, אוקיי, הדירה תהיה מוכנה בעוד 2, אז לאורך 2 האלה משלמים מספר מאוד מועט של אחוזים, עד בעצם המפתח. ברגע שיש מפתח, כבר משלמים את היתרה, או עושים כל מיני עסקאות כאלה. דבר ראשון, שהתשלום הראשון זה 20% מעסקה, אוקיי? לאחר מכן, אתם משלמים 1% כל חודש, אוקיי? וכשאתם מגיעים ל-30%, אתם יכולים למכור דירה, אוקיי? לפני קבלת המפתח, וזה הדבר גם מאוד חשוב למשקיעים, ונקודה מאוד חשובה, כי הרווח ועליית הערך שם, זה פשוט מטורף, כי נגיד סתם, ליד ה-GVC, אוקיי? זה מאוד שכונה טובה, ויש שם גולף, יש שם המון דברים, ובאמת, השכונה נוחה. לפני 1.5 שנה, היה שכירות שם 4,000 שקל, נגיד אפשר לחשוב כאילו אחד, אוקיי? דירם ושקל זה כמעט אותו דבר, נכון. נכון, אז בגלל זה אני יכולה לחשוב ככה על השקלים, שכדאי לאנשים לתת ידע יותר משמעותית, אוקיי? והבנה יותר טובה. אז פשוט לפני 1.5 שנה היה 4,000 שקל שכירות שם, ועכשיו זה 8,500 שקל, שכירות חודשי. נכון, וגם חשוב להגיד שיש שם המון פרויקטים חדשים, וברגע שיש פרויקט חדש, אז שכירות עוד יותר גבוהה. ככל שהפרויקט יותר חדש בדובאי, ככה אפשר לקחת יותר שכירות, זה גם ככל שקונים באמת, כמו שאת אומרת, קונים לפני הרכישה, ישירות מהקבלן, אפשר לעשות יופי של כסף, וגם כמו שאמרנו את עניין השכירות, אם מקבלים את כל הכסף בצ'ק אחד מראש, אז זה גם חוסך הרבה מאוד התעסקות. כן, כי אני עובד בבלעדיות עם הקבלנים, וזה מאוד נוח, אתם עובדים לא עם החברה שלי, אתם עובדים ומקבלים את זה מהקבלן ישר. בדיוק. מעולה. בואו נמשיך לעוד משהו, דיברנו על השקעות בחול, על דובאי, ודיברנו על דירות חדשות, ואפילו לפני שהן נבנו, או לפני שהן מוכנות, אבל בואו נדבר על משהו אחר לגמרי, על נכס יד שנייה, שזה כבר עולם קצת אחר לגמרי, גם מבחינת העלויות, גם מבחינת הדברים, שם גם יש הרבה יותר צורך במומחיות ומקצועיות שלנו כמוכרים, כקונים, סליחה, לדעת לבחור את הנכס הנכון. אז בואי תנו ככה קצת טיפים מהניסיון שלך, מהידע, איך בוחרים נכס יד שנייה כמו שצריך? יאללה, זה באמת הדבר שכולם צריכים לדעת, ובאמת הדבר שכולם צריכים ללמוד, ובגלל זה אנחנו יוצאים לשטח, ועושים המון פרקטיקה, ונותנים מטלות לתלמידים שלנו, כי זה באמת חשוב, ומה שחשוב פה, כי כשאנחנו רוכשים את הדירת יד 2, דבר ראשון לעשות שמאות מוקדמת, גם
בתוך דירה, נגיד להגיע עם השמיים, עם המצלמה טרמית ולבדוק שאין נזלות, כי המוכר אתה יודע שיכול לעשות פשוט שפכטל, קצת צבע ואתה לא רואה שיש בעיה רצינית, אבל הנזלות אנחנו יכולים לעשות אחר כך משא ומתן ופשוט להקטין את הסכום, אוקיי? וגם שמות מקדמת של הבנק, כשאתה רוצה לקחת משכנתה, אז בנק נותן בטעמו פשוט את שמאי, אוקיי? ומאוד חשוב לעשות את זה לפני, כי המחיר שהמוכר נותן לך והמחיר שנותנים לך בבנק, אוקיי? אחרי השמאות הזה, זה יכול להיות הדבר שונה, ואחר כך אתה תצטרך לעשות משא ומתן עם המוכר. זה שתי דברים מאוד חשובים, אוקיי? אחר כך אנחנו עושים חקר שוק פשוט, אנחנו עושים חקירה, באמת, אנחנו הולכים לחנויות, אנחנו עושים קצת עניינים, אוקיי? כדי להבין באיזו נקודה המוכר עומד, אוקיי? האם יש ויכוחים, האם יש גירושים, כדאי לדעת פשוט מה עם המוכר, אוקיי? אולי יש ויכוחים, אולי יש גירושים, אולי יש עיבוד הנכס, אולי יש עוד משהו על הנכס הזאת, אוקיי? זה דבר גם מאוד חשוב. ללכת לחנויות, פשוט לשאול האנשים מהרחוב מה הם יודעים, זה גם דבר מאוד משמעותי. יכול מאוד לעזור. כן, ויש עוד כמה דברים מאוד חשובים, נגיד טוב, צריך לשמור גם משהו למכללה, דשה, בכל מקרה, אז את כמובן אצלך תלמדי עוד הרבה טיפים ודברים. אני רוצה לשאול אותך עוד משהו, שהוא, אתה יודע, עכשיו אנחנו בתקופה קצת קשה, יש מלחמה, אנשים קצת עם בעיות כלכליות חלקם, אנשים גם חוששים, אוקיי, אומרים, אוקיי, יש לי עכשיו כסף, אולי עדיף שאני אשמור אותו לעצמי, למה לדעתך דווקא כן צריך להשקיע גם בתקופה כזו? כי אנחנו עכשיו בתקופה מאוד מורכבת וקשה, וגם לנפש ולתודעה של אנשים, ובאמת מה שחשוב עכשיו זה להבין שנקודה, מה שאנחנו נמצאים עכשיו זה נקודה שאין לנו ביטחון עצמי, אוקיי? ביטחון עצמי הוא מאוד נמוך, וגם יחד עם זאת אין לנו ודאות. ובזמן שאין ודאות, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לחשוב ולהתאים את העסקים, להתאים את הנפש שלנו, להתאים את התודעה שלנו לזמן הזה. אין מה לעשות, אנחנו צריכים לקבל את זה כמו שיש עכשיו, אוקיי? ופשוט להבין שאנחנו צריכים לקבל החלטות מהירות, אוקיי? שאנחנו צריכים לעשות עם משהו עם זה, כי עכשיו רמת אינפלציה גם בין 3-5%, ואם אתה לא עושה משהו עם הכסף שלך, אתה מפסיד. אם אתה קצת, יש לך השקעה שנותנת לך 5%, אז זה חיסכון, אתה לא משקיע. Okay, ובגלל שאנשים עכשיו במינוסים ובבעיות הכלכליות, הם סוגרים עסקים בפשיטות הרגל, אז אין דבר אחר כמו שלהבין, ללמוד נדל"ן ולהתחיל פשוט מסע, ולהתחיל להבין, כי זה מה שאני הוספתי התפתחות אישית, אוקיי, במכללה שלי, זה הדבר הכי נכון, כי אנחנו בונים קהילה שיכולה לתמוך בך, היא יכולה לתת לך תמיכה ביחס אישי, כאילו שאתה יכול לקבל פשוט בוסט והבנה שאתה יכול לעשות הכל בחיים הזה. וכל כך הרבה מוטיבציה לקבל, וזה לא מובן מאליו באמת, והמנטור צמוד לקבוצה, הוא יכול לעזור לך לפתור כל הבעיות ופחדים, אמונות מגבילות, זה מאוד חשוב. ופשוט אנשים צריכים לדעת שאין פשוט זכות אחר ואין דבר אחר, אנחנו צריכים להשקיע וצריכים להבין איך השוק עובד, או אנחנו יכולים פשוט לדעת את זה ולהבין את זה, או משהו יקרה אחר כך בחיים. לגמרי, ידע זה כוח, ובטח ידע כזה שיכול לעזור לנו להרוויח יותר כסף ולדאוג לילדים, לדאוג למשפחה, לדאוג לעתיד שלנו. דשה, תראה, אנחנו ממש ככה לקראת סיום, אני מבין שיש למי שרואה את הפודקאסט הזה איזשהו מבצע מיוחד אצלך במכללה, בליוויים. נכון. אז מכל הלב אני יכולה לתת הנחה 1,000 שקל לקורס שלנו, לא משנה איזה קורס של הסוכנים או קורס של המשקיעים נדל"ן, ו3,000 שקל על הליווי שלנו. מדהים, אז ככה הנחות מאוד מאוד יפות שיעזרו עוד יותר למי שככה רוצה לעשות את זה כמו שצריך לעשות את זה איתכם. דשה, מה שהיית רוצה לומר ככה לקראת סיום למי שרואה אותנו עכשיו? לקראת הסיום אני רוצה רק להגיד תלמדו את הנדל"ן, באמת, זה יעזור לכם מאוד בחיים, ולא משנה מה תעשו, באיזה תחום אתם באים, לא משנה, הקורס שלנו הוא יכול לעזור לכם, פשוט באמת לפתור כל הבעיות, כל הפחדים, ופשוט להיות בקהילה תומכת, ולבנות את התודעה מחדש. מדהים, מדהים, יפה מאוד. דשה ברמן, באמת קפיטל, המון המון תודה לך שהגעת אלינו היום. תודה לך. תודה רבה גם לכם, נתראה בפרקים הבאים, יאללה ביי.
רוצים להיות חלק ממשפחת זמן עסקים ולהציג את העסק שלכם? השאירו פרטים בלינק שנמצא בתיאור.